הדיון על חוק המרכולים הוא פיקציה פוליטית. חוק מבקש לקבוע שרשות מקומית שתחוקק חוק עזר עירוני, המאפשר הפעלת בתי עסק בשבת, יזקק לאישור שר הפנים. חוק עוקף בג"ץ. בפועל, מאות אלפי עובדים במדינת ישראל עובדים בשבת, בהיתר ובניגוד לחוק, ואף גורם ממשלתי ומקומי לא אוכף את החוקים. את הכאוס המוחלט בהסדרי השבת בישראל צריך לפתור, תוך הגעה להסכמות רחבות ולא בעוד חקיקה ותקנה. החוק הזה רק יזיק לשבת במדינת ישראל.